חלונות הם הפנים של הבית מבפנים ומבחוץ. חלונות בלגי מברזל הם לא סתם יפים. הם משנים את האופי של הבית כולו. עם זאת, לרבים יש חששות. אולי הברזל צריך תחזוקה, אולי אין התאימה, ואולי זה נורא יקר. שלום, אני ערן, הבעלים של ליסמן חלונות, ואני רוצה לקחת אתכם לסיור איתי בסדנה. בואו תראו הכל בעצמכם. הכל מתחיל בחומר גלם מעולה. אנחנו קונים את הפרופילים הטובים ביותר שיש היום בעולם, ומגיעים ישר משוויץ ממפעל מונטנשטל. הם עשוי מ-ST37, פלדה משובחת ולא ממוחזרת. אומני ברזל מומחים חותכים אותם ומרתחים אותם בדיוק של מילימטר אחד. לאחר מכן, המוצרים עוברים ליטוש של כל הריתוחים והכנה לפרזול. במפעל הגלבון, המשוכלל מסוגו בישראל, החלונות נטבלים ב9 בריכות של חומרים כימיים שונים, היוצרים שכבת ציפוי חזקה של אבץ המגנה מקורוזיה. לאחר הגלבון, מכסים אותם בשכבת צבע בסיס אפוקסי דו-רכיבי, ומעליה בצבע פוליריטני גם הוא דו-רכיבי. הלקוח לא יודע אם אנחנו משתמשים בצבע שמחזיק מעמד 10 שנים או 30 שנה. שימוש בחומרים הטובים ביותר ומבחינתנו מובן מאליו. מה ההבדל בין הידית הזו לידית הזו? זו שוקלת יותר, עושים אותה בחריטה והיא עולה פי 4 מהידית הזו. את מה שמים אצלנו בחלונות? ברור שאת זו. במפעל הזכוכית, מהמשוכללים שיש בארץ, חותכים רק זכוכית איכותית בצורה רובוטית ומדויקת. והמחיר? למרות שיש כאן פי 5 יותר עבודה מחלונות אלומיניום. באמצעות יעילות בתהליך הייצור אני מצליח להוריד עלויות ולתת לכם מחיר הוגן בהחלט. נסו אותי ובקשו הצעת מחיר.